יצאתי מהיום מטורף באתר, קשה, מאתגר, באמצע פקקים בלתי נגמרים, מגיע טלפון. שואלים אותי, בא לי להצטרף למועדון שייט. מיד חייכתי, אתה מיד מדמיין את זה בפקק, את הים, אמרתי לה ברור. אז היא הוסיפה, לנשים בכלל. לילה שלם לא ישנתי בהתרגשות. הגעתי הנה, קבוצת נשים מדהימות, כל אחת בתפקיד ועניין. כמובן, כל אחת הביאה משהו ככה לאירוח. סקיפריות שהיה תענוג לשוט איתן, ותפעלו איתנו, זה לא שישבנו בטן גב, זה היה חלק מהחוויה. הרמנו מפרשים, שטנו, ארוחת בוקר קטנה, הרבה צחוק, הרבה שמחה, 3 שעות שאמרו לי ככה, כאילו. היה נראה כמו 10 דקות כבר חוזרים, וזה השאיר טעם לעוד. יש לנו מפגשים שהם מעבר, ערבי קריאה, חגים, פשוט הגעתי לבית. זו המתנה הכי מדהימה שבגילי יכולתי לתת לעצמי. לעלות הנה, לדרוך על הדק ולהרגיש את ההתחלה של השייט עם כל החברות שלנו פה. אז זו ההרגשה, זו התחושה, מקלסטרופוביה, פתאום איזה סכר שנפרץ, מעלה, אני חוזרת, אנטי-אייג'ינג, כל הטיפולים האפשריים בשייט אחד.